הנה אני כאן, באתי לעולם לתת את הזמן. אהלן, כל מי שקיוויתי שיהיה פה כאן, כולם נעים מאוד, אני מוכן. באתי להבין את הייעוד שלי, מה המטרה של הביקור שלי. אני רוצה להיות הכל, האם זה אפשרי? מי ילך איתי, האם זה אמיתי? וכל עוד לפניי כולם רצים מהר מדי, הם מנסים לסמוך עליי וזה כדאי. איי איי איי. ללכת על בטוח או על הקצה, מה שירצו או מה שארצה, צד מרצה או צד מרוצה. כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע, אני בוחר לברר מהלא נודע. יגידו 1, 2, 3, הנה זה בא קודם גן יסודי, ישיבת צבא, אתה תראה את העולם ואז תמצא תשובה, וגם אהבה ואז חתונה, ואם הכל כבר נקבע לי אז מה אקבע? תנו לי לגלות לבד, תעשו טובה. וכל עוד לפניי כולם רצים מהר מדי, הם מנסים לסמוך עליי וזה כדאי. איי איי איי. רוצה להבין מקורות אדם, לנסות לשנות כמה סדרי עולם, להשאיר חותם, להיות טובים כולם, ועוד וגם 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 להגשים חלום עבור מישהו זר, להספיק לרקוד על איזה גשר צר, לחצות אוקיינוסים מרוץ מדבר, להיות אמיתי, להיות מאושר, אז אני שר. וכל עוד לפניי כולם רצים מהר מדי, הם מנסים לסמוך עליי וזה כדאי. איי איי איי. הנה אני כאן, באתי לעולם לתת את הזמן. אהלן, כל מי שקיוויתי שיהיה פה כאן, כולם נעים מאוד, אני מוכן.